רוצה להדגים שביטה שלי לראות לנסח אני עושה עכשיו תשרת עם נשימה בינתיים תשרת עם נשימה עכשיו תשרת בלי להפסיק בנשימה בינתיים אני מחבר את השברים והתרועה ביחד כאן חיברתי השברים והתרועה ביחד שמתם לב שהאורך של התקיעה היה ארוך כפי המידה של השברים והתרועה ביחד עכשיו אני אעשה את השט התקיעה תהיה קצרה אעשה את הרד התקיעה תהיה קצרה בשני הדוגמאות, לא תקיעה קצרה מספיק. זו הדוגמה שידענו כדי